שלום רב. פרשת המים עוסקת באמונה התבונית, באמונה הנעלה, המופתית, הישראלית, בהוויה המופשטת ובהבדלה בין הוויה מופשטת של פשט לבין הוויה מופשטת של דרש, בין עיקר וטפל בהוויה המופשטת האמונית תבונית. והפרשה הזו מסתיימת בפסוק ויהי ערב ויהי בוקר יום שני. והמונח יום שני הובן בדתות המונותיסטיות הסובייקטיביות באורח מספרי. זאת אומרת, לאחר היום הראשון מגיע היום השני. אבל כפי שהראיתי קודם לכן, היום הראשון נקרא יום אחד, לא יום ראשון, יום אחד. וכך גם ההתבוננות ביום השני היא התבוננות חסרה, והבדלה בין אותה אחדות, בין אותו ייחוד של היום הראשון, לבין אותו מובן של המונח שני, ביום השני, באור השני, שבו מובאת לנו בשורת המים. ובכן, אנחנו יודעים שהמונח המקורי של היום השני בדת הנוצרית נספח על המונח הלטיני, כלומר על יום הירח, או באנגלית Monday, כן? או בלטינית Dia Luna. וכבר במסגרת הדת הנוצרית עצמה התגלו חילוקי דעות לגבי השם הזה, מפני שהשם הזה ודאי מזכיר עניינים פגניים, מקורו במציאות הרומית, כפי שסנדיי מזכיר מציאות פגנית לעניין אל השמש, כאן אנחנו במציאות פגנית לעניין הירח, ולכן חלקים באמונה הנוצרית ראו לכנות את היום הזה בשם יום שני, כפי שנרשם לכאורה במקור. כלומר, היום שבא אחרי היום הראשון, כן. הדברים נכונים אצל הפורטוגזים, אצל היוונים, אצל הקווייקרים ועוד. וניתנו התייחסויות שונות לגבי מהותו של אותו יום, כן. כיום שמוקדש למלאכים, או כיום שמוקדש ללימוד במסגרת המשפחה בכנסיות מסוימות, אבל מוטיב שמאפיין את שלושת הדתות המונותאיסטיות הסובייקטיביות הוא ההתייחסות ליום שני כאיזשהו יום שבמסגרתו מקובל לצום בהזדמנויות שונות, כאשר גם ביהדות וגם באסלאם מקובל להמליץ לצום בו וגם לצום ביום שלישי. אוקיי. וגם לצום ביום שלישי, כאשר באסלאם מקובל שמוחמד נולד ביום שני, וקיבל את הגילוי הראשון של הקוראן ביום שני, ואילו ביהדות מקובל לקרוא מהתורה לא רק ביום שבת, אלא גם ביום שני וביום שלישי. וכמובן שהמופע של היום השני, כמו המופע של היום האחד, מגיע לאחר ויהי ערב ויהי בוקר יום שני, כאשר ישנה התייחסות לבוקר ולערב לשלוש הדתות המונותאיסטיות הסובייקטיביות, כאשר ההתייחסות בדת היהודית היא לתפילת השחרית בבוקר, ותפילת המנחה צהריים אחרי צהריים, ותפילת הערבית לאחר בוא הערב, כאשר התפילות ביהדות הוקבלו להקרבת הקורבנות בבית המקדש, ולאחר שחרב בית המקדש, מה שנותר לפי היהדות הם התפילות, ואני אדרש לעניין הזה בצורה מופתית, בצורה יסודית, בצורה מעמיקה בהמשך. כאשר באסלאם ישנם 5 תפילות, כמובן שלפני כל תפילה יש צורך להיטהר. ישנה תפילת השחר, הצהריים, המנחה, הערבית והערב. ואילו בנצרות אנחנו רואים את מוטיב השחר, כן? ההתייחסויות שונות בברית החדשה, בין היתר בהתייחסות של ישוע באותו לילה שהתלמידים ישנים וכדומה, שבו הוא אומר לפטרוס ש3 פעמים לפני קרוא התרנגול, כלומר לפני השחר, כן? הוא יבגוד בו וכדומה. ובנצרות משמש המוטיב של הערב ושל הבוקר לביקורת כלפי הפרושים והצדוקים, כן? כאשר הם רואים בשמיים בערב כשמיים שהדימו ובבוקר כשמיים שסערו וכדומה, ולא מתבוננים בהם כפי שיש להתבונן בהם. אני אתייחס לך גם בהמשך בניתוח מופתי של ההתבוננות הראויה בערב ובבוקר, מול ההתבוננות הסובייקטיבית של שלוש הדתות המונותאיסטיות הסובייקטיביות. אבל כבר עכשיו אפשר לבוא ולומר שבכל הדתות המונותאיסטיות הסובייקטיביות אין התייחסות לניתוח מובן המונח שני. כשם שאנחנו רואים את הטעות שלהן בהתייחסות ליום הראשון, במקום להתייחסות כיום אחד, שמראה לנו מצד אחד את הייחוד, מצד שני את האחדות, הן במציאות של ההוויה, ודאי ביחס למציאות אלוהים שיצרה אותה וכוללת אותה, והן לאחדות שבין הלילה והיום, שבין האור ובין החושך שלאחר בו האור. ואילו עכשיו, כשאנחנו מצויים בבשורת המים, כלומר בעניין ההוויה המופשטת שנחלקת לעיקר וטפל, שנחלקת לפשט ודרש, אנחנו מצויים ביום שני, והנה בשלושת הדתות המונותאיסטיות הסובייקטיביות אין שום ניתוח למשמעות המונח
יום שני, אור שני, כן? וכדי להבין מהו האור השני במציאות של הוויה מופשטת שנבחנת על ידי ההכרה, על ידי האמונה התבונית, על ידי התבונה האמונית, מן הראוי להידרש למונח שני. ובכן למילה שין נון יוד. ישנן משמעויות שונות, תלוי איך מנגדים, איך מסתכלים עליהם, וכפי שאמרתי כבר, התורה במקורה, התנ"ך במקורו, אינם מנוקדים ולכך יש משמעות יסודית. ובכן המונח שני מצביע על מה שבא לאחר הראשון, כלומר מה שנשנה, מה שחוזר על עצמו מצד אחד ומצד שני בא בעקיבה אחרי העניין הראשון, כן? אחרי העניין הראשון. אבל אם מסתכלים על המונח יום אחד, הרי היום השני יום שמסומל על ידי המונח שינון ומסומל על ידי המונח שינוי. שין נון יוד, שני, הכוונה היא למובחן, הכוונה היא לשונה. ואילו שני הוא נוסף. כשאנחנו מדברים על שנה, כלומר חזר על עצמו, כן? לעומת שינה, כלומר שינה את המציאות שהייתה קודם לכן. כלומר, יש לנו גם מוטיב של שינוי וגם מוטיב של שינון. וזה מאפיין את ההתבוננות התבונית, שהיא התבוננות מופשטת של קליטת ההוויה בצורה של פשט, ועיבודה של הקליטה הזאת אל תיאור, אל הסבר וגם ליצירה. כלומר, אנחנו מצויים כאן מצד אחד בשינון של קליטה מסוימת, ומצד שני בשינוי של אותה קליטה. בשינוי של אותה קליטה מפשט לדרש, מתפל לעיקר. וכאשר אנחנו עומדים באמונה התבונית, באמונה המופתית, באמונה האוניברסלית, הרי שאנחנו רואים את מה שלא רואה עוד היום באמונות המונותאיסטיות הסובייקטיביות. את המשמעות היסודית של מושגי היסוד לצורך פסיעה בעבודת אלוהים, שלעולם לא נשיג אותה במלואה, כי היא עבודת האמת, כן? בפסיעה המופתית, בפסיעה האוניברסלית, בפסיעה הישראלית. ובכן, לאחר התבוננות של אחדות, יש לנו התבוננות של שינון ושל שינוי, ואנחנו עוברים לבשורה הבאה, שהיא בשורת היבשה, שהיא הבשורה שפותחת את היום השלישי, שבו פעמיים כי טוב. תודה.